איך אני מכינה את פלטת הצבעים שלי ליום עבודה על פורטרט בצבעי שמן? אני שמה קצת צהוב, אדום, כחול, ופעמיים לבן, אני מיד אסביר לכם למה. וגם חום בצד. אני שמה כמות יפה של צהוב, בערך חצי מהכמות אדום, וחצי מהכמות של האדום, כחול. מערבבת את מה שיש לי בינתיים, יוצא לי מין גוון כזה של חום. אני מוסיפה לו קצת לבן בחצי הימני שלו. בכוונה אני משאירה בצד שמאל חלק מהגוון המקורי. אני לוקחת עוד לבן ומוסיפה בחלק הימני. עכשיו יש לי כבר 3 גוונים. וככה אני ממשיכה ומוסיפה כל פעם עוד קצת לבן בצד ימין, עד שנהיה לי גוון ממש בהיר. עכשיו אני משתמשת בחום שהכנתי, אני מוסיפה אותו לחלקים הכהים יותר, כדי שיהיה לי לכל הצללים הכהים של הציור. מוסיפה גם כחול כדי שיהיה כהה יותר. אני מכינה לי גם גוונים סגולים כדי שיהיה לי למקומות מסוימים שבהם האור נראה קצת יותר סגלגל. זוכרים את הלבן הנוסף? עכשיו אני משתמשת בו כדי לעשות גוונים בהירים מאוד שיהיו לי למקומות הכי בולטים ובהירים בציור. וזהו, הפלטה מוכנה